עם המפתחות ועם כל מה שבדיסק קונקים הנוסף, שזה אנשים נוספים על מה ש... כולם נתנו לי הרשאה למכור את החמץ עבורם. על שלב הראשון, השכרת המקומות. חתימת ידי ולמטה תאי שאני מזכיר את הפרופסור קומושבילי, את כל המקומות המוזכרים, ארונות, בתים, חדרים, כלים, מחסנים, כל זה מוזכר. למה אנחנו מזכירים? כדי שאפשר יהיה לקנות גם קניין אגב, אמרנו אגב המוזכר זה קניין להעברת בעלות, וגם קניין חצר, שני דברים שזה מועילה לנו הסחירות של הדברים. ותקופת הסחירות היא למשך 10 ימים, מהזמן המופיע בסוף השטר, מי"ד עד כ"ג ניסן בבוקר, שזה נכון, זה באמת מכ"ג, מהיום עד יום ראשון זה 10 ימים, שנה זו. השכרת המקומות, מחיר, השכרת המקומות בצורת התשלום. המחיר נקבע על פי שומה של 3 שמאים, לפי השער המקובל עתה בשעת התחלת השכירות, והקונה נתן דמי קדימה בסך 800 ש"ח להתחלת פירעון דמי השכירות.